שלום לכולם, כאן אלדי, אלדד עם השקעות נדל"ן באנגליה בשפה שלנו, והיום שוב פעם הצצה אל המסך שלי בשביל להראות לכם איך אני מסתכל על עסקה שקיבלתי התראה עליה, זה עתה, ואני מניח שתוכלו לקחת משם קצת מידע, קצת גולדן נאגטס כמו שאומרים. אז בואו נתחיל. אז אתם יודעים שאני עובד עם כמה תוכנות, אחת מהן היא Property Filter, והבוקר, סגור רגע את הוואטסאפ שלא יפריע לי, הבוקר קיבלתי התראה פה ב-Notification Bell, שאמר לי Back to the Market. עכשיו זו התראה של Motivated Seller, ואתם יודעים שאני תמיד אומר, שאני מחפש לקנות אך ורק מ-Motivated Seller. אם הוא לא Motivated, אני לא משחק, כי זה לא רלוונטי. בערוך קיבלתי התראה, Back to the Market, ונפתח לי הנכס הזה. אני מסתובב לאחרונה בלינקן, מחפש HMO או בלוק אוף פלאץ לאחד מהלקוחות שלי, והגעתי לנכס הזה, 27 צ'ארלס סטריט ווסט, ויש לי את ההתראה הזו כי הסתכלתי על הנכס הזה בעבר, אבל לא היה sold subject to contract, זאת אומרת הוא נמכר, ועכשיו הוא חזר לשוק. אז ראשית, זה שהוא חזר לשוק זה נפלא, כי שוב פעם זה עוד סממן ל-Motivated Seller. וכמו שאתם רואים, זו תוכנה עשירה שמלאה במידע. אחד הדברים שאני מאוד אוהב בה, זה Price Status History. זאת אומרת, אני יכול לראות עם התוכנה הזו, מתי הוא נכנס לשוק ובאיזה מחיר, מתי ירד המחיר, מתי הוא יצא מהשוק לתקופה, חזר, נמכר, הצהוב זה נמכר. ליוני 25 הוא נמכר, sold subject to contract, העסקה נפלה, חזר לשוק ושוב פעם נמכר, sold subject to contract, והיום חזר. וכמו שאתם רואים, המחיר ירד מ-275,000 בספטמבר שנה שעברה ל-250,000, והיום על 239,950, ממש כאילו זה לחם, 9.99. בעירוך זה סממנים טובים אני מתאר לעצמי שהסלר הוא מוטיבייטד, כי כבר הוא מנסה למכור שנה, פעמיים כבר העסקאות שלו נפלו, וזה הזמן לנסות להיכנס ולקנות במחיר נכון. אז אני מזכיר לעצמי מה זה הנכס הזה, אני רואה שזה 6 bedroom HMO, אני גם אוהב את זה שיש פה 3 שירותים, ויש פה גם את השירותים האלה, אתם רואים את אלה? אגב, fun fact, שירותים שאפשר להיכנס אליהם בשני הצדדים נקראים Jack and Jill. Jack and Jill bathroom. anyway, אני מסתכל גם על הגודל של החדרים, נראים לי בסדר, לא נראים צינוקים וכו'. לא על אקה, אני עושה כל מיני בדיקות, קורא את הליסטינג, וכמובן רץ לפרופרטי דאטה לראות איך מתנהל האזור הזה, ואני רואה שהוא עובד יפה מאוד. לינקן, עיר גדולה מאוד, 110,000 תושבים, פלוס 2 אוניברסיטאות, פלוס בית חולים מאוד גדול, זאת אומרת ה-NHS הוא המעסיק מרכזי שם, והיא כבר עושה תיקון יפה מאוד, כמו שאתם רואים, וגם אני מסתכל, אתם יודעים תמיד על pound per square foot, אז אני אוסף את ה-pound per square foot 18 חודשים האחרונים, ואחרי זה אני שם את זה בדיל נאמבר שלי. בעירוך, אז הרמתי טלפון לסוכן, שאלתי אותו, תגיד, ספר לי קצת, למה העסקה נפלה פעמיים? הוא סיפר לי פעם ראשונה, בגלל הוא אמר שהלנדר, משהו עם הלנדר לא זוכר, ופעם שנייה, הסוליסיטר לא היה רשום בפאנל, ועד שהוא כבר ארגן את זה, כבר הוא כנראה חילץ שם בעשן וברח הקונה, ואז אמרתי, תגיד, כמה הוא מוטיבייטד? אפשר לתת הצעה מתחת ל-239,950? אז כמובן שקשה להוציא מהם את התשובה הזו. מה אתה יכול לנסות? anyway, נסתכל רגע על השמאות של העסקה הזו. ראשית, אחד הדברים שלמדתי שבלינקן מחשבים שם לפי חדר. חדר שווה 60,000 פאונד. אז 40,000 פאונד. אז 40,000 פאונד כפול 6 חדרים, נותן לי 240,000 פאונד. אז אני אומר, אוקיי, הנתון הזה עושה שכל, מחיר נכון, 40,000 כפול 6 זה 240,
הם מבקשים 239, 240, אז אני lovely, אני במשחק, במחיר. דבר השני שאני בודק זה pound per square foot. אז פה יש לי את הנתון הזה, 259, עכשיו property filter יש לו API עם ה-EPC, הוא לוקח משם את גודל הנכס, הוא מחלק, איך הם מחשבים pound per square foot, גודל הנכס, לחלק לגודל, המחיר המבוקש, asking price, לחלק לגודל הנכס, בסקוויר פיט, אנחנו מקבלים pound per square foot. עכשיו לי זה נראה קצת גבוה, אז אמרתי אני אלך לבדוק מה ה-EPC של הנכס הזה, אז לקחתי שוב פעם את הכתובת, וכתבתי ואמרתי, find out what is the size in square feet of this property, ושמתי את זה, שכחתי להגיד לו לחפש את ב-EPC register, אז אני אגיד לו, look at EPC register, ובינתיים שהוא עושה את זה, אני אלך לי לטאב של comparables ב-property filter, בינתיים הוא פתח לי את זה פה, בוא רגע נתקתק את זה, domestic, לא עשה כלום בסוף, לא נורא, הפרומפט שלי לא היה טוב, בירוך זה 27 צ'ארלס, הנה זה פה, אז הוא אומר לי שהגודל הוא 86, עכשיו 86 כפול 10.76 זה 1201, עכשיו 239,950 לחלק ל-1201 זה יוצא 199 pound per square foot, זאת אומרת שפרופרטי פילטר פה שאב נתונים לא נכונים, מן הסתם בעל הנכס לא שדרג ועדכן את ה-EPC שלו, אז זה לא הגודל הנכון של הנכס, ואגב אפשר לראות את זה בפלור פלן, כי אם אתם רואים כאן, הקומה הראשונה היא 604 סקוויר פוט, קומת קרקע 604, הקומה הראשונה היא 355, הקומה השנייה היא 242, שזה יוצא 1201. אז תמיד צריך לבדוק, ה-EPC הוא לא תמיד מדויק, אז צריך להיזהר עם זה ולעשות בדיקות כפולות. אז אני יודע שזה, אגב אני אעדכן את זה פה, אני אעדכן את הגודל, שהגודל הוא 1201 סקוויר פיט. אגב אני הולך ומודד גם את הנכס ולא מסתמך על זה. אז בואו נראה אם יתעדכן לי הפאונד פר סקוויר פוט, זה ירד ל-200. עכשיו אני הולך ל-comparables, ואני בודק, אני רגע מוריד את מספר החדרים, אני מוסיף את כל האופציות כאן, ואני אומר לו חפש, ו-property filter מחובר ב-API ל-land registry, לרשם הטאבו, נראה לי קוראים לזה בעברית, אז אני מסתכל last sold ב-land registry, ואני ממיין לפי new sales date, ואני רואה את העסקאות האחרונות שנעשו בוא נגיד שנתיים האחרונות, אז אני רואה בספטמבר 25, 3 עסקאות, אוגוסט, יולי, ואני מסתכל על הפאונד פר סקוויר פוט, אז אני רואה 176, 218, 171, 154, 246, ואני זוכר שהנכס שלנו נמכר ב-200 פאונד פר סקוויר פוט. ואני רואה שאני איפשהו באמצע, אם זה 176 ל-246, אז אולי כדאי שאני אנסה לתת שם איזה קווץ' כדי לקנות את זה פחות. אני מסתכל בעוד עסקאות, 225, 228, האמת דווקא לא. 281, 183, זאת אומרת, האמת 200 פאונד זה מחיר לא רע. לסקוויר פוט, אוקיי, אז אני לוקח את הנתונים האלה, ואז אני אלך לדיל נאמבר שלי לראות תשואות. אז אם אמרנו, נגדיל את זה טיפה, אם אמרנו שה-purchase price הוא 239,000, ובוא נגיד אני קונה את זה במזומן בהתחלה, אז 239,000, הסטאמפ דיוטי יהיה 14,000, שוב פעם אני לא עושה לפי ישראלי שחי בישראל, לפי ישראלי שחי פה, 14,000, conveyancing 3,000, זה הגודל של הנכס, אם תקנו דרכי, אתם יודעים מה העמלה כבר, miscellaneous, אני אוהב לשים 5,000, זאת אומרת all in, בעסקה הזו זה 270,000 פאונד, הכנסה בנכס הזה, ברוטו,
היא 30,120 לשנה, 2,510 לחודש. ביררתי מה ההוצאות שם. הסתכלתי, נתנו לי כמה מים, זה 85 פאונד לחודש, גס אלקטריסיטי 288 לחודש, הוספתי ברודבנד 35 פאונד לחודש בעירוך, יצא לי 408 פאונד לחודש, ביטוח עוד 40 פאונד, וויד ומיינטננס זה שמתי לפי 5%, קצת מחמיר אבל לא נורא, יצא לי כל ההוצאות 875 לחודש, אז 2,510 פחות 875, אני על 1,635 פאונד נט לחודש לפני מיסים, שזה עושה תשואה של 7.25, תשואה נמוכה, תחת בעיניי, כן? כל אחד והקריטריונים שלו. בואו נראה מה קורה אם אני, נקטין רגע, אם אני עושה מינוף בעסקה הזו, נניח שה-GDV, Gross Development Value, נניח שהשמאי אומר כן, זה 239, אז אני אקבל 75%, Loan to Value, ריבית, זה ריבית של ישראלי, ריבית של מקומי 5, 5.5, אז בואו נשים 6, אוקיי? ואז הנט אינקאם שלי תהיה 8,869, נקצר את זה, התשואה עולה ל-9.69, זה עדיין, זה נמוך ל-HMO. מבחינת שמאות, אני לקחתי, קצת למתקדמים אמרנו, לקחתי את sold prices ב-18 חודשים האחרונים, ולקחתי מכאן, העתקתי את ה-low, average ו-high, אני תמיד עושה את זה, ושמתי לי את זה כאן, וראיתי מה הערך של הנכס לפי low, average ו-high. אז אני רואה שלפי ה-average, אני קונה מתחת למחיר השוק, כי ה-average הוא 210 פאונד לסקוואר פוט, והנכס שווה 252, זאת אומרת, אני בעסקה טובה, רק שהצורות לא כאלה להבלי. גם capital appreciation, אתם יודעים שתמיד אני שם בדיל נאמברס הזה, ומי שרוצה את הדיל נאמברס הזה, תגידו לי, אני אשתף אתכם. אבל השורה התחתונה, מה אני חושב שכדאי לעשות עם העסקה הזו? לפי דעתי צריך ללכת ולשים שם הצעה של 200,000, עם תמריץ של לקנות לפני קריסמס. ואז בואו נראה מה יקרה לתשואה שלנו, התשואה תעלה 8.6 עם קניית מזומן, והיא כבר תגיע ל-13.71% עם מינוף, וזה כבר עושה יותר שכל לעסקה כזו. אני חושב שזו עסקה לא רעה, אם אפשר להשיג אותה ב-200,000, כי באזור טוב, LN1 זה האזור הטוב בלינקן, והיא 6 חדרים, שיש לכם, you mitigate your risk, יש יותר יוניט, וגם הנכס נראה lovely, עוד לא הייתי בו, אבל הוא נראה lovely לגמרי, שזה גם חשוב. זאת אומרת, זה מראה שבעל בית מטפח ואכפת לו מהנכס. זהו, עד כאן הצצה אל מסכי, מקווה שנהנתם, הייתם lovely, יש לכם שאלות, עניינים, שתפו, אנחנו נתראה בפעם הבאה. צ'או קקאו.